לא סוגרים את המעלית? לא, לא. נסגור, לא תחזרו. יאללה מזיזים את המוזיקה כולם, ביג פייר. וואלה בוא נרים, בוא נחגוג עם העולם, ביג פייר. טיפה יותר לשם. מה זאת אומרת? הם היו ממוקמים. בולה זה ענק! בולה זה ענק! זה הזמן. באתי לשיר עם הבנים. בולה זה ענק! בולה זה ענק! למה אתה מדבר? רואים את כולם כל הזמן. קצת פה, אני יודע שראית את המשפט כי זה נמחק. אתה יודע לשנות את הזמן, אני מפחד. תקלת עליו. אני יודע שראית את המשפט כי זה נמחק. אתה יודע לשנות את הזמן, אני מפונה. קיבלנו פה משלוח. זה ממש טוב. יאללה מזיזים את המוזיקה כולם. אוקיי, בוא נעשה את זה עוד פעם אחת אחרונה. קטע קטע זה ענה. הלו הלו תשמעו, הגיעו ים של חברים. אני בצד נוחתים. ואתם. עוד פעם. אני בצד נוחתים. ואתם עכשיו עובדים. חיים שלי. אתה בפריים. מוזיקה כולה. שתיים. עושים את כל השוט מההתחלה עוד פעם. שלוש, ארבע, לצאת. סטייל, זה היה טוב.